לומדים חשבונאות? בדקות הקרובות אנו נדבר על ההתמחות בראיית חשבון. קודם כל, משך ההתמחות בחשבונאות הוא שנתיים. את ההתמחות ניתן להתחיל או במועד חורף או במועד קיץ, תלוי במועד סיום התואר. הספר ניתן להתמחות. את ההתמחות ניתן לבצע בפירמות הפרטיות, במגזר הציבורי ובחברות פרטיות. אז בואו נדבר קצת על מקומות ההתמחות. קודם כל, הפירמות הפרטיות. הפירמות הפרטיות מחולקות לפי גודל המשרד. יש לנו את מה שנקרא ביג פייב, כלומר חמש הפירמות הגדולות במשק הישראלי נכון להיום. דלויט, EY, BDO, PwC ו-KPMG. יש לנו את המשרדים הבינוניים, כמו פן קנה, שתיים יצא מנוח, ליאון אורליצקי ועוד רבים וטובים. וכמובן יש משרדים קטנים. אופציות נוספות של מקומות ההתמחות, חברות ומשרדים ממשלתיים, כמו למשל AIG, אינטל, איתורן, בנקים ועוד. אם תרצו לדעת עוד אילו חברות נוספות, אז תוכלו להיכנס לתחנת המידע לסטודנט באזור של המרכז לפיתוח קריירה, ריכזנו לכם את הרשימה המלאה. האופציה השלישית של ההתמחות היא להשתלב ברשות המסים במסלול הייעודי של מפקחי מס הכנסה. את כל הפרטים על המסלול הזה ניתן למצוא באתר של רשות המסים. אז מה עושים עכשיו? ניתן להתחיל להגיש מועמדות למשרות של התמחות ברגע שתסיימו שנה ב'. לפני זה מומלץ להכין קורות חיים שיווקיים, להכין את הרקע האישי ולהשתתף במפגש זרקור שהמרכז לפיתוח קריירה מארגן. אז למה לצפות בתהליך הקבלה להתמחות? קיימים תהליכי מיון מגוונים, בהתאם למקומות שאליו החלטתם להגיש מועמדות. לפעמים זה כולל רעיונות עבודה אישיים, ולעתים במיוחד במשרדים הגדולים, וברשות המסים קיימים מיונים נוספים כמו מבחן פסיכוטכני, מבחן אישיותי התנהגותי ודינמיקה קבוצתית. אנחנו ממליצות להתכונן לכל סוג של מיון, וכמובן שאפשר להיעזר בנו כדי לעשות את ההכנה. אז מה הטיפים שלנו להגיע הכי מוכנים לחיפוש ההתמחות? קודם כל, לשמור על ממוצע ציונים גבוה. דבר שני, לרכוש ניסיון תעסוקתי, עדיפות בתחום הרלוונטי כמובן, כמו טרום התמחות או עבודה בתחום הפיננסי. הדבר הבא זה להרחיב את הידע בתוכנת אקסל. דבר נוסף, לשפר את רמת האנגלית שלך. והדבר האחרון זה לוודא נראות מכובדת ברשתות חברתיות כמו פייסבוק, אינסטגרם ולינקדין. איך טכנית מגישים מועמדות להתמחות? קודם כל, חשוב לבקש ממנהל הסטודנטים אישור על סיום שנה ב', ואז להיעזר ברשימה המסודרת עם כל מקורות הגיוס הרלוונטיים שמופיעה בעמוד המרכז לפיתוח קריירה. אנחנו כאן לכל שאלה בעמוד המרכז לפיתוח קריירה ובכל הרשתות החברתיות.